שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי והיא מה צריך לעשות האדם עד שהוא יהיה מאושר? מה צריך לעשות? ואני לא מתכוון בשאלה הזאת שבן אדם שואל טוב, מה לעשות כדי להיות מאושר? אני מתכוון לבן אדם ששואל מה טוב ועד שאני אהיה מאושר, מה עד אז, מה אני אעשה? אני אעשה את העסק הזה או לא אעשה את העסק הזה? ואני אסביר את השאלה. העניין הוא די פשוט, הרבה אנשים מתבוננים ומבינים שהתכלית זה להיות באמת מאושר, שהתכלית באמת זה להגיע לשלמות, לאושר, למוחלטות וכו' וכו'. אבל עד שהאדם מגיע לדבר הזה עדיין הוא ממשיך לחיות. אוקיי, ממשיך לחיות, אוכל, שותה, עובד וכו' וכו'. והאדם אומר, טוב, ועד שאני אגיע לאותה הבנה גדולה, ועד שאני אגיע לאותו דבר שיבין לי שהכל טוב ושאין לאיפה להתקדם, עד אז מה אני אעשה עד אז? האם עד אז אני צריך, יש בן אדם עכשיו יש לו התלבטות, האם להתקדם בקריירה או לא להתקדם בקריירה? האם לעשות את הפרויקט הזה או את הפרויקט הזה? האם לחפש עבודה או לא לחפש עבודה? האם להתחתן או להתגרש? לא משנה, כל מיני שאלות כאלה ואחרות, ואדם שואל, טוב, הבנו שהכי חשוב בחיים זה להיות מאושר, אבל עד שאני אהיה מאושר, עד אז מה אני אעשה? לפי מה אני אקבל החלטה? ו... מי ששואל את השאלה הזאת, זה סימן שהוא לא הבין שום דבר בכלל. לא הבין שום דבר. וכמובן שתמיד אפשר להגיד שהוא הבין באופן חלקי, אבל מצד האמת, הוא לא הבין שום דבר. ולמה אני אומר לא הבין שום דבר? כי מי שמבין שהתכלית של החיים, של האדם, זה להרגיש טוב, ומבין שהאמצעי היחיד בעולם, בעולם אין טריק אחר, מה לעשות? זה הדרך היחידה. זה הדרך להרגיש טוב בשלמות, הדרך היחידה. זה על ידי שהאדם מבין את המציאות, מבין את עצמו, מבין את המציאות. מי שמבין שזה הדבר היחיד שבעצם יכול להוביל אותו אל האושר האמיתי, ממלא כל מה שמעניין אותו בחיים, זה אך ורק איך להתקדם אל המטרה הסופית, שהיא להבין את המציאות. כי אם תבין את המציאות יהיה לך טוב, ואם לא תבין את המציאות ימשיך להיות לך רע. וכאשר בן אדם שואל טוב, אז מה אני אעשה? אני אעשה את זה או אעשה את זה? זה סימן שהוא עוד לא הבין מה בכלל חשוב בחיים. הדבר דומה לאדם שנמצא בשדה הקרב, אמרו לו טוב, עכשיו אתה צריך לכבוש את המטרה היא. ואז הוא אומר טוב, עד שאני אכבוש את המטרה היא, איזה צבע גרביים אני אלבש? אני אלבש צבע גרביים צהוב או צבע גרביים כחול? ולא תגיד לי טיפש, מה זה משנה את זה, את צבע גרביים תלבש? אתה בכלל צריך לכבוש שם את המלחמה, הולכים להרוג אותך, אתה צריך להציל את עצמך. מה זה משנה עכשיו צבע הגרביים שלך? הרעיון הוא שאדם שמבין את האמת ומסתכל לאמת בעיניים וקולט שהוא צריך לנסות להבין מה קורה כאן, להבין למה בכלל הוא חי, למה יש עולם, מה הוא באמת רוצה, מה התכלית, מה המטרה, בנאדם שמבין את זה, מאיפה בכלל באה לו הטיפשות לשאול מה אני צריך לעשות? מה אתה צריך לעשות? לא, זה לא משנה בכלל מה אתה צריך לעשות. אתה רוצה לעשות ככה, תעשה ככה, רוצה לעשות ככה, תעשה ככה. השאלה היא זה לא מה תעשה, השאלה היא זה איך אתה טיפש שאתה שואל מה לעשות. מאיפה בכלל אתה שואל מה לעשות? מאיפה בכלל באה לך המחשבה לשאול מה לעשות? מה, עוד לא הבנת שזה לא משנה מה תעשה? החמורים מתעסקים בלעשות, הם עושים, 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 עושים. עכשיו, ברגע שבאים לחמור, אומרים לו, תקשיב, חמור יקר, אתה לא חמור, אתה פעם היית בן אדם. לפני שאני הייתה חמור, באים לחמור, אומרים לו, תקשיב, חמור, אתה יודע, לפני, עכשיו נגלה לך מה היה הגלגול הקודם שלך. בגלגול הקודם שלך, לפני שהיית חמור, היית בן אדם. אתה עכשיו יכול, ודרך אגב, גם עכשיו אתה יכול לחזור להיות בן אדם. אבל החמור, בגלל שהוא חמור והתרגל לעבוד, הוא שואל, טוב, ועד שאני אהיה בן אדם, מה אני אעשה? אני אמשיך לבוא מצד ימין או לבוא מצד שמאל? איך אני אסחב עליי את הרחיים? הוא לא חמור, אתה לא קולט שאתה בכלל צריך לעזוב מכאן, אתה בכלל צריך להיות בן אדם, עוד לא הבנת את הדבר הזה? עכשיו הבן אדם הוא חמור, למה הוא חמור? כי הוא עובד ועובד ועובד, ואין לו מושג למה הוא עובד, אין לו מושג למה הוא חי. ולמה אני אומר לו מושג למה הוא חי? כי אף אחד אין לו מושג מה הוא באמת רוצה. כל אחד יסתכל על עצמו פנימה, ישאל את עצמו מה אני באמת רוצה בכלל? רוצה להרגיש טוב. כן, אוקיי, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא ככה ולא אחרת? מה הסיבה? הרי אתה יכול להרגיש גם אחרת. האם הרצון שלך הוא מוכרח? והוא אומר, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי, עכשיו, להיות בריא אתה רוצה? כן, למה אתה רוצה להיות בריא? כדי להרגיש טוב, אוקיי. ומי החליט שדווקא בריא זה טוב? אולי בריא זה רע? מי החליט? מה הסיבה שבגלל אתה רוצה דווקא בריא ולא חולה? מאיפה בא לך המחשבה? כי ככה לימדו אותך? מי החליט שזה יותר טוב מזה? מי החליט? למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? זה דבר ראשון. דבר שני,
זה אוקיי, אתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? מאיזה סיבה? רוצה להרגיש טוב. אה, אז אם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה חושב שבזה הבנו את הכל, אבל למה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב? מאיזה סיבה? למה שלא תגיד שהמציאות טובה יחשיב, וזה, ותיפטר מהרצון להרגיש טוב. אתה רוצה להרגיש טוב? באמת, באמת רוצה להרגיש טוב? יפה, מעכשיו, תגיד, אני לא רוצה יותר להרגיש טוב, תראה שתרגיש טוב. לא, אבל אני רוצה להרגיש טוב, אני לא רוצה את זה, זה רע וזה טוב. הנה מה, אתה טיפש, הרע אמר לה שאתה רוצה להרגיש טוב, נכון? אז מה עכשיו, קח את הדבר הכי רע, תגיד שהוא טוב ותרגיש טוב, מה הבעיה? למה אתה צריך לשנות את המציאות? מאיזה סיבה? מאיפה באים הרצונות המטופשים האלה? ולכן אף אחד אין לו מושג מה הוא רוצה, וכאשר אין לך מושג מה אתה רוצה, זה ממילא אומר שכל מה שאתה עושה, אתה עושה אותו כמו חמור. והאדם, ברגע שהוא מתבונן על הדבר הזה, שהוא בעצם עובד כמו חמור, בעצם מסבירים לו, תקשיב, פעם היית בן אדם, אתה יכול לחזור להיות בן אדם, אתה פעם היית מלך, צא מהחשיבה של העבד, פעם היית מלך, תנסה לחזור להיות מלך. עכשיו, ברגע שאומרים את זה לבן אדם, הבן אדם, בגלל שהוא רגיל לעשייה, אז הוא שואל, טוב, אז מה אני אעשה, ועד שאני אהיה מלך, ועד שאני אחזור להיות בן אדם, מה אני אעשה? אבל זה נובע רק בגלל שהוא עדיין נשאר חמור, בגלל שהוא התרגל להיות חמור, הוא עדיין נשאר חמור, והוא לא מבין שהדגש, זה לא משנה מה תעשה, אתה בכלל לא אמור להיות פה חמור. והמסר בעצם, מה שאני בא להגיד, שבן אדם צריך לברר עבור עצמו מה התכלית, מה הוא מנסה להשיג. ואם היה ברור לאדם מה התכלית, ממילא הוא היה מבין שדברים שהם לא תכלית, הם לא תכלית, כי האדם לוקח דברים שהם לא חשובים, וחסרי כל משמעות, ואדם הופך אותם למשמעות. האדם אומר, טוב, ועד שאני אהיה מאושר, מה אני אעשה? אני אסע ימינה או אסע שמאלה? אתה לא מבין שזה לא משנה אם תיסע ימינה או תיסע שמאלה? לא רק שזה לא משנה אם תיסע ימינה או תיסע שמאלה, זה גם לא משנה עבור האושר שלך, כי האושר שלך יכול להיות בצד ימין, והאושר שלך יכול להיות בצד שמאל. ואם לא תבין שהכי חשוב זה האושר שלך, אז גם אם תיסע ימינה תסבול, וגם אם תיסע שמאלה תסבול, לא משנה, אתה תסבול בדיוק באותה מידה, זה לא משנה בכלל איפה תיסע, אתה תסבול בדיוק באותה מידה. והאדם צריך להתמקד על התכלית. עכשיו, ברגע שהאדם מתמקד על התכלית ומבין שהמטרה שלו זה להבין את עצמו, זה לא משנה מה אתה עושה, משנה מה הבנת. אם הבנת את החיים טוב לך, אם לא הבנת את החיים רע לך, השאלה מה הבנת. אם הבנת למה יש רע בעולם, יהיה לך טוב. אם לא הבנת למה יש רע בעולם, יהיה לך רע. אם תבין למה אתה רוצה את הרצונות שלך, יהיה לך טוב. לא תבין למה אתה רוצה את הרצונות שלך, יהיה לך רע. זה הכל. זה לא משנה מה עשית, מה תעשה, מה אתה חושב, מה חשב. זה לא משנה, השאלה מה הבנת. וברגע שאדם מבין את האמת הזאת, המילה, התשובה לשאלה, עד שאני אהיה מאושר, מה אני צריך לעשות? התשובה לשאלה הזאת היא, תעשה כל דבר ודבר עלי אדמות, אפילו לטפס לירח, לא עלי אדמות, אפילו בשמיים, כל דבר ודבר שיכול להוביל אותך לאושר. כי אם היה ברור לאדם שבאמת המטרה הסופית היא שהוא יבין את עצמו, אז כל מה שהוא היה עושה, לא היה לו בכלל שאלה, בן אדם שהוא נמצא במדבר והוא צמא, הוא לא שואל את עצמו איזה צבע גרביים ללבוש. הדבר היחיד שמעניין אותו זה איפה מוצאים מים. זה הכל, לא מעניין אותו שום דבר מעבר. איפה מוצאים מים? איך יוצאים מפה עכשיו? מה עושים? ובן אדם צריך שיהיה לו ברור כשמש בצהריים מה הוא באמת רוצה. ובן אדם שיהיה לו ברור שמה שהוא מנסה לעשות זה להבין. לפני שאתה מוצא פתרון, קודם כל תנסה להבין את הבעיה, תנסה להבין בכלל מאיפה באים הרצונות שלך, עד שאתה מנסה למלא את הרצונות, תנסה להבין מאיפה הם באים בכלל. ובמילה, מה שבן אדם צריך לעשות עד שהוא יהיה מאושר, זה פשוט לחפש את האושר. וכל דבר ודבר שבן אדם עושה צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה מקרב אותי אל האושר? כן או לא? אם לא, אז הוא לא מעניין. אם אתה מוכרח לעשות אותו, אין שום שאלה בכלל. ואם יש לך התלבטות אם אתה מוכרח לעשות אותו או לא, זה אומר שאתה לא מוכרח לעשות אותו. כי אם היית מוכרח, תהיה בטוח שהיית עושה אותו גם אם לא תרצה. בן אדם שלא ירצה לאכול, יכול להיות בטוח שהוא בסוף יקום גם אם הוא לא ירצה וילך לאכול. למה? כי אתה מוכרח, אין לך ברירה, חייב לאכול. אבל אם אתה לא מוכרח, וזה לא מקדם אותך אל האושר, אז רק טיפש, מוחלט, ממשיך לעשות דברים שהוא לא מוכרח לעשות, למרות שהוא לא צריך לעשות אותם. כי מהר זה בסוף אתה צריך להיות מאושר. ואם תהיה מאושר, יהיה לך את הכל, ואם לא תהיה מאושר, לא יהיה לך שום דבר. אז בשביל מה לעשות דברים מיותרים? מה, אתה משוגע? סתם לעשות דברים? סתם לעבוד? סתם לעשות פרויקטים? סתם? מה התכלית? וממילא זה אומר שאדם על כל דבר ודבר, עד שאדם הופך להיות מאושר באמת, דהיינו, עד שהוא מגיע למצב שהוא מפסיק לחפש את האושר, עד אז האדם צריך לעשות כל דבר שמוביל אותו אל האושר, וכל דבר ודבר לשאול את עצמו, אם הדבר הזה מקרב אותי אל האושר, כן או לא. כי אם כן, אני עושה אותו בכל מחיר, ואם אני לא, ואם הוא לא מקרב אותי אל האושר, או כל שכן מרחיק אותי, או נניח רק לא מקרב אותי, אז המילה הוא מיותר ואין שום שאלה.
ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי, שאדם מבין מה הוא רוצה מעצמו והולך על המטרה שלו עד הסוף, וברגע שהוא מוקד הוא גם מגיע ליותר מהר, יותר מהר. תודה.